טוב, עפיפונים. כן, לא צפינו את זה. אתה יודע, אנחנו הולכים, קונים אבירים, F-35. חמקנים, עניינים, ובאים הפלסטינים, נצחים עם עפיפונים, רב-רבק. אתה צוחק? למה אתה צוחק? אתה ראית את השדה של החיטה? אני ממש לא צוחק. זה באמת נראה לי משהו ש... עוד אחד מהדברים האלה שאנחנו, בגלל שזה לא באמת כאילו מין טרור כי לא מתים, כי אין דם. כן, אז אף אחד לא יתעסק עם זה, ואנשים שעובדים כל החיים יאבדו את המכנסיים שלהם בגלל עפיפון כזה או אחר. אנחנו רוצים לדבר עם חנן כהן, שהוא בונה עפיפונים ותיק, על כל התופעה, דווקא לא מהמקום הטרוריסטי והצבאי. ממקום העפיפונאי. נכון. חנן, בוקר טוב. בוקר טוב לכם. תסביר לנו רגע איך זה עובד, בעצם פלסטיני עזתי שמחליט לשרוף שדה, בעצם איך הוא בונה את העפיפון, איך קשור, מה זה, בקבוק תבערה שקשור אליו? כן, זה משהו, קודם כל, העפיפונים מכל התמונות שאני ראיתי, זה עפיפונים ארץ ישראלים קלאסיים, משושים, ש... מה, זה נחשב ארץ ישראלי? מה, יש תופעה כזאת? יש דבר כזה? תראה, אני לקראת הרעיון, אני ביררתי את העניין הזה. כנראה שהדגם הזה של העפיפון הוא דגם שנפוץ בכל המקומות שבו היה כיבוש ערבי, כולל בספרד ופורטוגל. באמת? כנראה שהערבים הביאו את זה מסין, את הדגם הזה, וזה הדגם שהתקבע. וואי, אנחנו זלזלנו בכל הענף הזה. מה, לא ידענו שיש דגמים ושיש מסורות? יש מלא מלא דגמים, יש מלא מלא צורות, וכנראה שמה שפה בישראל, העפיפונים שעשו אותם, המשושים, הילדים, כנראה שהם למדו את זה מהשכנים שלהם, הפלסטינים. אבל חנן, אתה חייב להודות, העפיפונים שלהם לא נראים מושקעים במיוחד. אין זנבות. זה כן להם סטייל. זנבות יש. אני חושב שאם אתה תולה משהו בוער מתחת לעפיפון, הוא יכול לסוף את הזנב. אתה קריפ. אז הם כנראה לא שמים את הזנב בעפיפונים שיש בהם משהו בוער מלמטה. עכשיו תגיד, אתה מכיר את כל התחום הזה? אני דיברתי אתמול על הספר הנפלא, רודף העפיפונים, שיש שם קרבות עפיפונים. אתה מכיר את זה שבאפגניסטן הם נלחמים ילדים עפיפון נגד עפיפון? יש כזה בארץ, זה נראה לי הדבר הכי מגניב בעולם. יש כאלה, יש אנשים שעוסקים בקרבות עפיפונים בארץ, אבל זה לא אותו דבר. ההבדל המשמעותי בין העפיפון שאנחנו רואים עכשיו, העפיפונים המשושים וקרבות עפיפונים, זה שהמטרה של העפיפון הרגיל שאנחנו מכירים זה להיות יציב בשמיים. העפיפונים שהם של קרבות עפיפונים הם בנויים בצורה לא יציבה. כך שאם אתה קצת מרפא מהחוט, הוא נופל, ואז אם אתה מושך, הוא אף לכיוון שבו הוא נפל. זה הבדל מאוד גדול, ואז בעצם אתה יכול לשלוט תגיד, בטיסה שלו. רגע, בוא נחזור רגע, אבל באמת למה מה שקורה בעזה ועל הגבול עם הגדר שלנו. פנו אליך כבר, נגיד, מהצבא, לא, באמת אני שואל, פנו אליך מה עושים עם התופעה הזאת, איך כדאי להילחם, זאת אומרת, אולי זה, לא יודע, עוד פעם להביא את המעברי ענק שיעיפו את העפיפונים לצבא. לא, זה לא, אני באמת לא צוחק, אני אנשים... הדרך היחידה להתמודד עם זה לעשות שלום. אופה. איזה... לא. מה, אז אתה אומר, הובסנו בידי עפיפונים, זהו? אני אומר והגענו למצב אבסורדי כזה שבו העזתים הם כל כך מסכנים ויש להם כל כך מעט משאבים שהם... טוב, אתה יודע לאן הלכו המשאבים שהיו? הלכו לכל... בסדר, לא משנה. כן, אבל בסוף, אתה יודע, יש את הביטוי הזה, אני לא יודע אם אני נלחם במלחמת העולם השלישית, אבל ברביעית נלחם עם עפיפונים. נלחם עם אבנים ומקלות. אז זה בדיוק. טוב, אני לא מתפלא שמישהו שהוא בונה עפיפונים מחזיק בדעות האלה, אני חייב להגיד לך, זה כאילו... כן, זה הולך... לא, אבל באמת, אם אני חקלאי ואני רואה עפיפון באוויר שבוער כזה, מה אני יכול לעשות? זה רחפנים? תגיד לי, מה הוא נראה לך? יועץ רמטכ"ל לענייני עפיפונים? כן, מה קורה בקרב? אני חושב שיש בו איזשהו מצב אבסורדי שבו הטכנולוגיה הכי פרימיטיבית, יותר די קשה להתמודד איתה, בייחוד שקו הגבול הזה הוא... אני רק מפחד שהם יעברו לעפיפונים הסינים האלה של הדרקון, אתה מכיר את זה? עפיפונים ענקיים בצורת דרקון. כן, אבל הם לא יעילים. תשמע, אחד הדברים המוזרים בקשר לעפיפונים, כל הזמן מדברים על עפיפונים סינים וזה. העפיפונים הסינים
הם עפיפונים מבחינה אווירודינמית מאוד לא יעילה. עוד טכנולוגיה, לדוגמה של הסינים, זה אבק השרפה, שהם עשו את זה מזה רק משחקים, אבל במערב פיתחו את זה לנשק. טוב, לסיום, תגיד לי שאין לך מדבקה על האוטו שכתוב עליה הטובים לעפיפונים. לא, יש לי מדבקה על האוטו שכתוב עליה צדק חברתי. יפה. חנן, אתה תאמין לי איש, גם עם עפיפונים וגם עם דעות. השחלת לנו. אוהבים אותך, תודה רבה שעלית. תודה רבה לכם, שמחתי לדבר. ורק שלום ואהבה. רק שלום, כמובן.